מה זה זה? פה עם היד, זה בסדר. לא, לא, לא. דברים השתנו מאז. לא הייתה לי דרך אחרת לראות מנהרה בצורה כזאת אמיתית ונכונה, חוץ מלהגיע לשטח שלא תמיד מתאפשר בגלל המצב הביטחוני או בגלל אילוצים. ואין ספק שלראות גם כל כך הרבה מנהרות בכל כך מעט זמן במשרד, הרבה יותר אפקטיבי ונותן תחושה מדמה. Okay. Mm-hmm.